בסימן טוב ובמזל טוב ליורם ולסנדי ולמשפחות היקרות, למשפחת סדון ומשפחת אלפסי. אנחנו מברכים אתכם שבעזרת השם הבית שאתם בונים יהיה בית מלא שמחה ואושר, בית מלא קדושה וטהרה, בנים ובנות, ובעזרת השם נראה בימינו את בית המקדש ונשמח כולנו ונרקוד כולנו בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. ירושלים על ראש שמחתי.